הכל תמיד ה-easy way, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 18. אז בואו נראה. נועה הכניסה לתיבה 3 קוביות שאורך המקצוע שלהם היא 10 סנטימטר. אז נניח ונועה, תהיו איתי, זה מבלבל. היא הכניסה 10 סנטימטר, נכון? זאת אומרת שהגובה של התיבה, שהוא 10, יכול להכיל רק קובייה אחת ממה שהיא הכניסה, נכון? ולכן היא יכלה להכניס קובייה אחת בצד, נכון? פה תהיה לי קובייה אחת. אחרי זה תהיה לי עוד קובייה, ובבסיס כבר הגעתי ל-20. אתם רואים? אז פה יהיה לי 20 כבר. אז מה אני צריכה לעשות? אני צריכה למקם עוד קובייה של 10 כאן. ואז עם מה אני נשארת? אני נשארת עם פינה אחת פה, ואני יכולה לשים בה בעצם 4 קוביות קטנות בבסיס של 5, ועוד 4 קוביות שאני יכולה לבנות אותן גם לגובה. למה אני יכולה לבנות אותן לגובה? כי בעצם זה חצי מהגובה. אז מה שנשאר לי אחרי שנועה הכניסה זה בעצם קובייה אחת, של 10, נכון? של 10 על 10. אממה, בגלל שהוא מכניס של 5, אז אני יכולה לבנות בשתי קומות, ולכן זה לא יהיה 4, אלא זה יהיה 8. בהצלחה.